את שומעת אותי? כן. את רואה אצל עוד נשים שמגיעות לפה שהחזה שלהן לא באותה מידה בדיוק. חזיות זה עושה שמח, למרות שלא רואים את זה. אין נשים עם ציצים גדולים בעולם. יש נשים שאוהבות יהלומים, שעושה להם שמח, לי חזיות. את זוכרת את הפעם הראשונה שבאת לפה? אמרת לי שאת לא בטוחה שתרשי לפתוח וילון בכלל. עד לפה. אני אף פעם לא הסתכלתי על עצמי כל כך הרבה בריא. מה בך אישי מפריע? כאילו מה, הגוף הזה ערום, הוא לא מספיק לך? זה לוקח זמן עד שמרגישים שמשהו לא בסדר. זה לקח לי 30 שנה. פחדתי לקום ולהיות בלי כלום. לי לא ראה ציצי גדול במציאות. מלפני שהוא הכיר אותך. אין כניסה לכימור. איזה כימור. זה. מפה והלאה תראי רק ציצי. נוח לך? לא.